היי כולם, אז כפי שאתם יודעים, קורונה זו תקופה קצת קשה. יש פחות עבודה, פחות תלמידים. בהתחלה התבאסתי, אבל אז חשבתי לעצמי, אם אני לא יכולה ללמד את התלמידים הרגילים שלי, את מי אני יכולה ללמד? והתשובה הייתה ברורה. אתכם. אז בניתי קורס, אנגלית למתחילים, ואני אספר לכם עליו קצת. אז, מה אתם צריכים לדעת כדי להשתתף בקורס? עברית, אני אדבר בעברית, אז כדאי לדעת עברית, כדי להבין את ההסברים שלי. את ה-ABC, שזה א'-ב' באנגלית, כדי שכשנרכיב מילים תוכלו לקרוא אותם. אוצר מילים בסיסי. כשאני אגיד משפטים כמו I am a woman, אני לא רוצה להתעכב על המשפט woman. אני אשמח אם תדעו את המילה הזאת כבר. מה אני אלמד בקורס? נלמד גופים, אני, אתה, אתם, חלקי תחביר, פועל, שם, למה חשוב לדעת את הדברים האלה באנגלית, איך לבנות משפט. נלמד זמנים, אז הזמנים שנלמד זה הווה פשוט והווה מתמשך. נלמד עבר פשוט ועתיד going to. מהניסיון שלי, הזמנים האלה יאפשרו לכם להגיד 80% מהדברים שתרצו להגיד באנגלית, ואם תשתמשו בזמנים האלה, אז אנשים יבינו מה אתם מנסים להגיד. בניית אוצר מילים. בממוצע לוקח לפגוש מילה 14 פעמים עד שהיא נכנסת לנו לראש. אז אני לא אשב ואחזור איתכם על מילה 14 פעמים, אבל אני אכיר לכם כלים שתוכלו להשתמש בהם כדי לעשות את העבודה הזאת בבית. דגשים לשיחה וקריאה וכתיבה. אז מבחינת שיחה, אנחנו לצערי לא יכולים לדבר עכשיו דרך המסך, אבל יש לי כל מיני רעיונות שבאמצעותם אני אוכל לתת לכם פידבק על איך שאתם מדברים, אז נחקור את זה ביחד. נושאים דקדוקיים בסיסיים. זה כולל עוד כל מיני נושאים שהם לא זמנים, כמו this, that, מה ההבדל ביניהם, שייכות, מי, מיין, שלי, שלך, דברים שחשוב לדעת. מה מבנה הקורס? כפי שחשבתי על זה עד עכשיו, יהיה סרטונים ולפי נושא, ועל כל נושא יהיה קצת שיעורי בית שתוכלו לעשות לבד בזמנכם הפנוי. זהו, זה הקורס. בקשה אחת מכם, רוב האנשים שאני מכירה כבר יודעים אנגלית די טוב, אז אם אתם מכירים אנשים שצריכים עזרה באנגלית, שצריכים לבנות ידע בסיסי, אני מאוד אשמח שתשתפו אותם איתם את זה. אז אני אשמחה שאתם מצטרפים איתי למסע הזה, וברוכה הבאה, ו-good luck!